שלום לכם. מדי פעם בודק צוות החדשות עד כמה באמת כדאי לקבל שירות בדואר ישראל. הפעם ההתרשמות שלנו משירות השילוח הבינלאומי של הדואר, ה-EMS. בכתבה שתראו מיד רעיונות עם לקוחות המנצלים היטב את שירות השילוח הבינלאומי בדואר ישראל. הנה. You can be sure. It's Israel Post, it's EMS. ליועץ הביטוח הפנסיוני אמיר בן ציון מרענן, הלקוחות בחול המצפים לחומרים חשובים בעניינם. No problem, זה אוקיי. Thank you. מבחינתו של אמיר יש רק דרך אחת לשגר חומרים חשובים לאנשים חשובים מעבר לים. בוקר טוב, מה שלומך? הלקוחות הם תובעניים, הם רוצים שירות טוב, הם רוצים טראקינג נאמבר, הם רוצים שזה יגיע מהר. כמו תמיד? EMS כרגיל, כמו תמיד. אני משתמש ב-EMS, צ'יק צ'אק זה מגיע, מחיר זול, כולם מרוצים. אתה מעלה את זה בבקשה? שירות ה-EMS בא לתת פתרונות למשלוח דברי דואר לחול, בדרך מהירה, אמינה ומשתלמת. בוקר טוב. לירנה אופמן, משפחה בקוסטריקה והרבה געגועים. דואר EMS, בבקשה? EMS, כמו תמיד, מהיר, יעיל. כך היא מוצאת עצמה שולחת להם חבילות דרך שירות השילוח הבינלאומי של דואר ישראל, ה-EMS, בתדירות גבוהה. אני יודעת שמהרגע שאני שולחת, זה תוך כמה ימים אני מקבלת SMS הביתה. אני יודעת שזה הגיע. כרגיל, זה מבוטח, אני יודעת. בדיקת צוות החדשות עולה שיש עוד יתרון אחד מובהק, שהופך את המשלוח הבינלאומי בדואר לכדאי יותר. המחיר הרבה יותר זול. משמעותי? משמעותי, חצי, חצי מחיר. ביחס למתחרים שלנו, המחירים שלנו הרבה הרבה יותר אטרקטיביים. יש לי גב, יש לי מי לדבר, אין לי מילים להגיד על EMS.